נושא? נושא ש... השאלה, אני באופן אישי לא אכפת לי בניסי, עושה ניסי מלא נשמה. השאלה שלי, האם חלק מהשלמות של האדם, זה לא היכולת שלו לעשות ניסים. לשנות את הטבע? כן, אני חושב שחלק מהשלמות של האדם, זה היכולת שלו לשנות את הטבע. ולא רק שאני חושב שחלק מהשלמות של האדם זה היכולת שלו לשנות הטבע, אני חושב שמי שיכול לשנות הטבע זה לא מספיק טוב. צריך בן אדם, עד הסוף על ההורד. כן, כן, לא רק הטבע הנפשי. לא, לא נפשי. מה? השלמות, בן אדם צריך להיות מסוגל לשנות הטבע כפשוטו. שהוא יכול להגיד כוס, תקום לי ותקום. הוא יכול להגיד יצא מים מהקיר ויצא מים מהקיר, אבל, צריך שהוא ישלוט בזה 24 שעות, זאת אומרת שאם הוא אומר אין לי כוחות פתאום, לא טוב. צריך שהוא 24 שעות ישלוט בזה. אני בכלל חושב שבן אדם צריך להיות אלוהים. למה שאני חושב? אני חושב שבן אדם צריך להיות אלוהים, והוא צריך שהשמש בבוקר לא תזרח עד שהוא לא יגיד לתזרחי. מה אתה אומר? אתה מסכים איתי או לא? כן. כי אם יש משהו בעולם שקורה שלא דרך זה שרציתי, אז יש עוד מלבדי. צריך אין עוד מלבדי. השמש לא זורחת עד שאני לא אגיד לה. כן. נכון, מה שאני בעצם, מה זה אומר, מה זה מוביל, שגם אם אני אתן לך לעשות איזה קסמים שאתה רוצה, זה לא עזר, כי את השמש אתה לא יכול להגיד לזוז לי שמאלה, נכון? אתה לא יכול להגיד, אני עכשיו רוצה... מישהו העמיד אותה בזה? כן, העמיד אותה, העמיד אותה. למה הוא צריך להילחם? אני יכול להגיד, אני גוזר עליהם למות ושמות, הוא למה צריך ללחם בכלל? למה הוא צריך להעמיד את השמש? מה, הוא לא יכול לכבוש את העיר בלי ללחם כל כך הרבה? אגב, לפי חזר גם יש הרבה דברים. אני שמח בשבילו. אבל אם הוא יכול לעשות כל כך הרבה דברים, אז למה הוא צריך להעמיד את השמש? הוא יכול. כבר, למה הוא העמיד את השמש? כי הם נלחמו, והוא לא רצה שתהיה, והוא לא רצה שיחוש, אז הוא העמיד את השמש, נכון? נכון. אבל אם יש לו, הוא יכול לעשות הכל, למה הוא צריך להעמיד את השמש? שיגיד, אני גוזר, שתוך 5 דקות, כל מי שנמצא מאחור הגדר מת. וזהו, למה הוא צריך להעמיד את השמש? אז יכולה להיות תשובה, שליטה חלקית בטבע. שליטה חלקית. אז, מה, אז גם אני יש לי שליטה חלקית, אם אני עושה ככה, הנה, שלטתי חלקית בטבע, אני שינית את הטבע. מה? לא. אני אגיד לך את המסגרות. מה אתה צריך? אני אגיד לך משהו, מבחינתי, אני אסביר. אני אגיד לך יותר מזה, נניח שבן אדם שולט בטבע תמיד. נגיד, אני קצין יותר מזה, נגיד שהשמש לא זורחת בבוקר עד שהוא לא אומר לה תזרחי. ושהגשם לא יורד עד שהוא לא אומר לו תרד, ולא רק שהוא אומר לגשם תרד, הוא גם אומר לו גם איפה לרדת, ששום טיפה בעולם לא יורדת, ושום סיני לא הולך בסין עד שהוא לא אומר לו זוז. זאת אומרת שאם אני לא אגיד, זאת אומרת שהסיני שם עלה מורז, כי אני אמרתי לו לזוז. גם זה לא מספיק טוב, אתה יודע למה? כי אתה לא שולט ברצון של עצמך. נגיד שכל מה שקורה בעולם זה אני רוצה שזה יהיה, אבל הבן אדם לא שולט ברצון של עצמו. זאת אומרת, ומי מחליט לי מה אני ארצה? אתה עדיין כפוף לרצון של עצמך, אז אתה עדיין לא שולט בהכל. כן, אתה אבל... אתה יודע מה אמרת? אני אומר... לא הבנתי שגם אם אתה... אני קודם כל הוא לוקח את השאלה שלך ומגדיל אותה. אני אומר לך, לא רק שחלק מהשלמות זה לשלוט בטבע, אתה צריך להגיע לשליטה אבסולוטית. אתה צריך להגיע למצב ששום סין בסין לא מדבר בלי שאמרת לו מה לדבר. אבל אני אומר לך יותר מזה, שגם אם זה יקרה זה לא מספיק טוב. כי אתה צריך לשלוט ברצון של עצמך, ואת זה אתה לא יכול אף פעם. לכן, רגע, אתה הבנת למה אמרתי בסוף? כן. מה הבנת? שצריך לשלוט על כל דבר שקיים. כן, אבל גם אם יהיה לך את זה... כולל הרצון האישי שלך. ולמה זה לא אפשרי? כי כדי לשלוט בו, אתה צריך שזה יהיה לך רצון. ותמיד, תמיד יש לי. כאילו אם אתה אומר, אני אומר לעצמי מה לרצות, לפי מה שאני רוצה. אז אני עוד פעם לא בוחר מה לרצות. נכון. אז אני אסביר לך, אז אני במקרה אלוהים, ואני שולט... לא רק במה שאני רוצה, אני שולט, תקשיב עכשיו טוב טוב, אני אלוהים, נעים מאוד, בתעודת זהות כתוב אלוהים, אבל רק אני רואה אותה,
עכשיו, אני שולט בזה שהעולם קיים, לא רק מה קורה בעולם. אני שולט אם יש או אין עולם. אני שולט בכל מה שקורה בכל הגלקסיות, לא רק פה. גם בגלקסיה שמה, שהרוח שמה זזה, אני אחרי אישית הזוז. הכל. לא רק שאני אחרי אישית הזוז, אני מהווה אותה. אם אני לא יהיה קיים, הגלקסיה לא יכולה להיות קיימת. כי אני מהווה ומחייב ומקיים את כל הבריאה כולה. אבל, אני בחרתי מסיבה כזו או אחרת לצמצם את עצמי. ולצמצם את עצמי פירושו, זה כמו חלום, שאני חולם את החלום, אבל אני נמצא בתוך חלום של עצמי. זאת אומרת, אני בחרתי לצמצם את עצמי, למה זו שאלה אחרת, ולצמצם את עצמי, פירושו לקחת לעצמי את היכולות שלי. לבטל לעצמי את היכולות שלי. זה כמו שאומרים, האם אלוהים יכול לעשות אבן שהוא לא יכול להרים אותה. אז אני אלוהים, ואני יכול לעשות אבן שאני לא יכול להרים אותה. אני בראתי את עצמי. אני בראתי אותי, את אליעד, ואליעד לא יכול לעשות הכל. אני אלוהים, בראתי את אליעד, ואליעד לא יכול לעשות הכל. אבל אני מחליט מה אליעד יעשה, ואני מחליט מה אתה תעשה, ואני מחליט איפה הוקיר יעמוד, ואני מחליט הכל. ואני מחליט שאליעד לא יוכל לעשות הכל. מה זה אומר? זאת אומרת, זה שיש צמצום, זה מחויב שיהיה צמצום. חייב שיהיה צמצום, חייב צמצום, אי אפשר שלא יהיה צמצום. אם כל אחד יוכל לעשות הכל כל הזמן, הוא לא יקים לעולם. רבי נחמן זלזל בנושא של הניסים. הוא זלזל בזה המון. תסתכל שרבי נחמן כמעט לא מסופרים עליו ניסים. אני לא מדבר על התקופה הזאת, שהזאת אולי מספרים הרבה סיפורים, אבל רבי נחמן בתקופה שלו כמעט לא סיפרו עליו ניסים. היו מלא אדמו"רים, ורבי נחמן זה ידוע שהוא לא אהב את הנושא של הניסים. הוא תמיד זלזל באלה שעושים ניסים, בכל הספר שלו, הוא אמר שהניסים בכלל לא קורים בגללם, ושהם חושבים שזה בגללם. הוא אמר שהניסים זה בכלל מהיצר הרע, מהשטן, כדי להטעות אנשים שיאמינו בהם. הוא אמר מלא דברים נגד ניסים, והוא עצמו אמר, אני לא עושה לכם ניסים כדי שתהיה לכם בחירה. הוא אמר הרבה דברים הניסים, אבל רבי נחמן כמודל, הוא לא היה בעניין של ניסים. הוא אמר, אם אתה רוצה ניסים, אז הכל ניסים. כאילו, יש בסוף חוויה צמצום, ויש חוקי פיזיקה, ויש חוקי שכל, ויש זה, וזה, וזה, זה הטבע. כאילו, מה הבעיה בטבע? למה אני צריך לשנות אותו? הנס הכי גדול שאני מכיר, סתם, זה לא הכי גדול, אבל הנס שאני מכיר זה שבן אדם לא רוצה לשנות המציאות. זה נס של הנס של הנס. אבל פעם, אני מחדד לך, שאני החלטתי, תראה, מה מייצג שאתה מדבר על ניסים, מה זה מייצג? זה מייצג את הרצון שלך לשלוט. ניסים, זה כאילו אני רוצה לשלוט, אני אמלוך. אני אחליט מה יהיה. ומי יחליט לך מה אתה תחליט? אז אתה לא מלך, אתה עבד. אתה מבין? תראה, אם אתה מתחבר, אם כשאתה אומר אני, כשאתה אומר אני, אם כשאתה אומר אני אתה מתכוון לזה שיושב פה, אז אתה בבעיה רצינית. כי אתה מרגיש שאתה קטן, ושכל העולם מעליך, אתה אומר, ואם פתאום יפגע בברק, ואם פתאום יהיה רעידת אדמה, ואם פתאום יהיה שרפה. אבל כשאני אומר אני, שאליעד אומר אני, הוא מתכוון, אני אלוהים, בכבודו ובעצמו, אפילו מעבר לזה, בלא יודע, במעל הזה, ואני כאלוהים עושה הכל, ואני כאלוהים עושה שאליעד יהיה פה, ושהוא לא יכול לעשות הכל. אז יש לי יתרון, וזה שאני לא יכול לעשות הכל, גם זה יתרון. זה לא חיסרון, זה גם יתרון, שיש לי חוויית נפרדות וצמצום וטוב ורע. כי אם הכל היה כרצוני תמיד, אז לא היה לי חוויית צמצום, לא היה לי חוויית בחירה, לא היה לי חוויית זה. מה אתה אומר? כן, הבנתי במידת מה את העניין. כאילו, אם יש צמצום, זאת אומרת, אתה אומר לי, הרי יש צמצום. ברגע שאני יש, אז חייב להיות צמצום. למה?
השאלה תהיה תמיד ממה לצמצם ומה לא לצמצם. נגיד שאתה בשכל יחסית, נגיד, פחות מצומצם, אז נגיד, כן? אז זאת אומרת, אם יש צמצום, אז יכול להיות חלק מהצמצום הוא שאתה לא עושה ניסים, נגיד. גם מה זה נקרא ניסים? יש פרק בספר שאומר, ניסים קורים רק לאנשים טיפשים. מה זה נס? נס זה משהו שאתה לא מבין. אבל אם אתה לא מבין, זה לא אומר שזה נס, זה אומר שאתה לא מבין. מה זה נס? לא, אבל זה אומר שה... עד היום, אני חושב שאין ניסים. לא, זה אומר שאתה לא כפוף. זה לא נכון. אז אתה כפוף לחוקים אחרים. בסדר, לא משנה. אני חושב שסיבה בזה. באופן חלקי. גם פושע, הוא לא פושע, גנב, הוא לא כפוף לחוקי המדינה. הוא מבחינתו אומר, אני אראה לך נס. בוא נראה לך איך באמצע הלילה אני שודד מישהו. הנה נס, ראית, זה היה שם, עכשיו זה פה. בסדר, הוא לא כפוף. אבל הוא כפוף לחוקים אחרים, אז מה עשינו פה? הוא כפוף לחוק, והוא כפוף לאותו כמות חוקים. זאת אומרת, גם אם הוא כפוף לחוקים אחרים, אבל הוא כפוף לאותו כמות חוקים, כי יש לו רצון, יש לו 24 שעות רצון, הוא כפוף לרצון שלו, הרצון שלו אומר לו מה לעשות. מה זה נקרא? יש לי שאלה, אם בכל העולם הייתה רק ציפור אחת, אז היית אומר, תראה איזה נס, יש מישהו שאף בשמיים. עכשיו שיש הרבה ציפורים, אתה אומר, זה דרך הטבע. מי מחליט מה זה טבע ומה זה נס? מי מחליט מה זה חוקי, מה זה? שחוץ מזה, ברמה המעשית, אני עד היום לא יודע, לא ידוע לי, אפילו על בן אדם אחד, שאפילו פעם אחת, שינה את חוקי הפיזיקה. עד היום, אני לא יודע, אפילו על בן אדם אחד, שאפילו פעם אחת, שינה את חוקי הפיזיקה. אני יודע על הרבה אנשים שאמרו שמישהו שינה את חוקי הפיזיקה, זה אני יודע. אבל אנשים, אני סומך עליהם כמו שאני סומך על הפילים שנמצאים פה. כאילו, אנשים זה באמת משוגעים. מה אנשים? אנשים זה קוקוי. לא, אבל יש גם עניין שכל דבר ניסי... בני ישראל, אמרו, ראינו את אלוהים מדבר, ראינו, בסדר, ראיתם. ואם הוא דיבר אז מה? אז הוא דיבר, אז שדבר, מה אכפת לי? כאילו, מה המשמעות של זה? כן, זה כן. עד היום, אני לא יודע, ואני חושב שאין, ואני גם חושב שאין ניסים. אני לא חושב שלא יכולים להיות ניסים, אני חושב שאין ניסים. אבל אני לא חושב שלא יכול להיות. אני חושב שאם יש עולם אחר, שבו אנשים יכולים להגיד לכיסא את האוף ועל אוף ורף, זה בגלל ששם יש חוקים אחרים. אנחנו קוראים לזה נס, אבל שם יש חוקים אחרים, זה החוקים של המקום. אבל בעולם שלנו אין ניסים. עכשיו, למה זה הגיוני שלא יהיה ניסים? כי זה הגיוני שיהיה צמצום. ההיגיון אומר שחוקי הפיזיקה לא אמורים להשתנות. לא הגיוני שמישהו יגיד לפיזיקה תשתנה. עכשיו, עד היום אין אחד בכל העולם כולו ששינה את חוקי הפיזיקה. יש הרבה שאמרו ששינו, אבל לא ראו, לא בדקו והוכיחו ששינה. לא, אנחנו יודעים שיש אנשים שיש להם... אתה שים לב איזה פושע, אתה אמרת אנחנו, אמרת יודעים. אנחנו, כבר אנחנו, אנחנו. לא תגיד אני, תגיד אנחנו יודעים. אנחנו יודעים. בואי אני אגיד משהו אחר, מה שעובדות, אני תמיד עובדות. יש לי חברים שיש. שמספרים לי על כל מיני תופעות אל-טבעיות. אתה עכשיו מטעה את עצמך. לא תופעות אל-טבעיות, תופעות שבעיניך או בעיניהם זה נתפס כאל-טבעי. אתה מבין את ההבדל? כן, כן. מה הבדל? זה הבדל גדול. נכון. מה הבדל? אבל לזה, על זה אספקטי לפי כמה דקות, שבעצם כל תופעה אל-טבעית אתה תוכל להסביר שזה טבעי. לא. בדחקים. לא. אולי לא. שלא בדחקים. מי החליט? אם אני הייתי לפני 100 שנה מראה למישהו פלאפון, הייתי אומר לו, זה היה טבעי. אמר לו, אתה בדחקים, אתה מסביר לי הסברים. לא, הנה חשמל בבית. זה היה טבעי, מאיפה חשמל? איך חשוב? מאיפה מה? איך מה? הנה, אור, אלוהים תדבר לנו. אני עכשיו, אתה יודע שאני יכול לעמוד שם ואתה תשמע אותי פה. אל טבעי. איך יכול להיות כזה דבר? יש פה כוחות אל-טבעיים. מי החליט שזה בדחקים? כשאתה אומר שבדוחק, זה שקר, מי החליט? השאלה מה האמת?
מה האמת? האמת היא שבאיזשהו מקום זה כן סובייקטיבי. מה הם סיפרו לך? שמה קרה? נגיד, אתה אומר, אל טבעי, שמה? יש, תקשיב, יש, תקשיב, תקשיב. הוא מדומה, אין. יש פיזיקה. תקשיב, יש פיזיקה. אתה רוצה לראות? לא, אני אתן לך דוגמה. לפיזיקה יש חוקים. האם אתה יודע על מישהו ששינה את חוקי הפיזיקה, או שבתוך חוקי הפיזיקה קראו לו דברים שההסתברות שיקרו היא נמוכה? מה שאני שומע. שחוקי הפיזיקה השתנו? נמוכה מאוד. החוקה הפיזיקה לא השתנו, זה לא שהוא אומר לך, אני גרמתי לכיסא לעמוד באוויר. למה אין לו ניסים כאלה? למה שהוא רק ניסים של הסתברות נמוכה? למה אין לו ניסים חד ושמעיים? אתה מבין? כן, טוב. לא, אבל אתה מדבר... מה מפריע לנו גם? מה מפריע לנו להגיד שיש אנשים שיש להם יכולות אלטיביות? למי זה מפריע? סתם אני אומר לך. לי זה לא מפריע. למה זה לא יכול להיות? לי זה לא מפריע. למה להגיד שזה לא יכול להיות? למה להגיד שזה? אני חושב, אני אגיד לך, אני אגיד לך, אני אסביר לך, אני אסביר לך. קודם כל, לא אמרתי שזה לא יכול להיות. אמרתי שאני חושב שאין. ההיגיון שלי אומר לי שאין מהרבה סיבות. אני אגיד לך, אני, כשאני מדליק חשמל, אני סומך על המדענים, אני לא סומך על אלה שעושים ניסים. כשאני נוסע ברכב, אני סומך על אלה של המדענים, לא על אלה שעושים ניסים. אז אם המדענים אומרים לי, הוא לא עושה ניסים, אז למי אני אאמין? למדענים. ביום יום, אני בן אדם מאמין. אני מאמין למדענים. אני מאמין להם שהקיר לא ייפול, ואני מאמין להם שזה יעבוד. אני מאמין להם. אני עד היום לא ראיתי מישהו שעושה ניסים, שהמציא משהו שאפשר להשתמש בו. מה הוא המציא? הוא המציא בקבוק קדוש, שאם תשתות אותו לך ניסים, והוא ירוויח מזה כסף. וגם הוא לא מתחייב לך. אני אסתן לך דוגמה. יש עיר שנקראת העיר, עיר מסוימת, לא אתן לך את השם. והרב אמר שכל אישה שתבוא לטבול במקווה, אני אכל לך את זה כתוב. ממש בעין אתה תראה כתוב. הרב אמר, כל אישה שתטבול במקווה, תתפקד, אם היא הכרה, היא תהיה לה, יהיה לה ילדים. אוקיי, פתיח. ואז, שאל מישהו את הרב, אמר לו, רבי, יש לי קרובת משפחה, הוא אמר לו שהוא גר בארצות הברית, שאין לה ילדים, והוא אומר לו, היא לא מאמינה בדברים האלה. הוא אומר לו, אם אני עכשיו אביא אותה, אני אמקנה לה כרטיס טיסה, שאם מארצות הברית תבוא פה לארץ, יטבול במקווה, אתה מבטיח לילדים? מה אתה חושב שהוא אמר לו? אז מה הוא אמר? אז הוא אמר, תראה, המקווה הזאת, כל אישה שתטבול בה יהיה לילדים. למה? כי המקווה הזאת נבנתה במסירות נפש, וסיפורים, ועניינים, ולכן כל אישה שתטבול בה יהיה לילדים. אבל הוא רצה שהוא יתחייב לו, שאם הוא הולך לקנות כרטיס טיסה על העיר ומביא אותה לפה, אז הוא אומר לו, אבל זה בתנאי שתהיה לה אמונת חכמים אליה. אתה מבין? אז מה זה אומר? זה לא אומר כלום. לא. כי אם היא תטבול ויהיה לילדים, הוא יגיד זה בגלל המקווה. ואם היא תטבול ולא יהיה לילדים, הוא יגיד זה בגלל שאין לה אמונת חכמים. אז זה לא אומר כלום. או שהאמת היא שבגלל שאין לה אמונת חכמים. אז זה לא, יכול להיות. אז אני מתחייב לכל אישה שלא תלך, שיהיה לה ילדים. אני מתחייב, כל אישה שלא תטבול במקווה לילדים. זהו. ובתנאי שלא יהיה לה אמונת חכמים. עכשיו, אם זה יעבוד, אני אגיד, הנה, זה בגלל שהיא לא מאמינה בחכמים, ואם זה לא יעבוד, אגיד, ואת למה אין לך ילדים? כי את מאמינה בחכמים. אין לזה משמעות, זה כל קשקושים. הוא יכול להגיד, מי שישתה את המים האלה, יהיה לו נס. ואם אין לך נס, זה כי אתה לא מאמין לי. רבי נחמן אמר את זה, אמר, למה יש ניסים? כי הם מאמינים בזה. אז בגלל שהם מאמינים בזה, הם מפרשים כאילו זה בגלל זה. זה אני הוספתי, אבל זה מה שהוא הסביר. הוא אמר, יש מדינות שיש ניסים, ויש מדינות שאין ניסים. הוא אומר, במה זה תלוי, ואם אתה מאמין או לא מאמין. אם אתה מאמין, יהיה ניסים. אתה לא מאמין, לא יהיה ניסים. נו, בסדר, נכון. מה זה אומר? אני שמעתי גם אחד הצדיקים הגדולים בצפון, שמישהו אמר לי בשמו, שואל, מה אנחנו עושים את הניסים? הציבור שמאמין בנו, הוא גורם לניסים. הוא בעצמו. הכל קשקושים. אתה מכיר, היו הרבה רבנים, שהם כאילו נחשבו, שהם מתעסקים בקבלה מעשית. הכל הם עושים. עד שהגיעו השוטרים, שמו לו הזיקים על הידיים, עם כל הניסים והנפלאות שהוא עושה, הוא לא יכול להשתחרר מהזיקים בידיים. אתה מכיר? יהיו רבנים
שהם יחשבו שהם מקובלים והם עושים ניסים ומשביעים שדים ומלאכים, הכל. ברגע שבאו השוטרים, אמרו לו, תעצור עם הזיקים, כמו עם שמשון. אין לו, זהו, עד כאן, אין לכל. ומי אתה עומד? מי אתה מרמה? יש לך ניסים? ואיפה, איפה, איזה, תשתחרר. לא יכול להשתחרר. תקשיב, האנשים שאומרים שיש ניסים, זה אנשים שיש להם אינטרס. יש להם אינטרס. זה ברגע שבא בן אדם עם אינטרס, אז אני גם פחות מאמין לו. אבל לציבור גם אינטרס, תמיד. לציבור גם יש לו אינטרס. להרוויח לו, לקבל תועלת. תראה, אותי זה לא מעניין. אני מסביר לך משהו פשוט. הסיבה שזה מעניין אותך, זה בגלל שאתה רוצה להרגיש שיש לך שליטה. אתה רוצה להיות... תקשיב לי. כן, כן. הניסים, משמעותו אני שולט, אני אלוהים, אני בורא, אני יוצר. אז אני אומר לך שבחוויה שלי אני מחליט מה הסינים יעשו בסדר. לא רק שאני מחליט, אני מהווה אותו. הוא חושב, אני מהווה את המחשבה שלו. מבחינתי, אני אחראי לכל מה שהיה אומר ויהיה. עכשיו, אתה יכול להגיד את מחר שלו. עכשיו, דרך אגב, אני גדל לך עוד סוד קטן. אני אלוהים, ואני, לא רק שאני עושה ניסים, אני עושה הכל תמיד. עכשיו, אם אתה רוצה לדעת איזה נס אני עושה לדוגמה, אז כל מה שאתה רואה מול העיניים, זה מה שאני עושה. גם זה שאתה שואל אותי עכשיו, תראה לי נס, גם אני גורם לך להגיד לי, תראה לי נס. עוד פעם, גם שעכשיו אתה אומר לי, נגיד, תעשה לי נס, אתה יודע מי גורם לך להגיד את זה? אני גורם לך לבקש מעליין, תעשה לי נס. הבנו את הנושא? כן.